ערב טוב לכולם, שבוע מספר 7. היום אנחנו נתרגל חומר שלמדנו בהרצאה האחרונה. אנחנו נדע ונתרגל איך לעבוד עם קבצים. אוקיי, אז הנה השאלות. בואו נתחיל. שאלה מספר 1. יש כאן תוכנה, קוד קצר, ואנחנו צריכים להגיד מה הקוד עושה. אז כמו תמיד, לפני שאתם תמשיכו, תעשו פאוזה ותנסו להיזכר ולענות לבד על כל השאלה. אוקיי. אז טוב שחזרתם, אז בואו נסתכל. אז מה אנחנו רואים כאן? אנחנו רואים כאן שלוש שורות. פתיחת קובץ לכתיבה, כי יש כאן W. אז אנחנו כותבים לקובץ בעזרת הנדלר שלו מספר 12, אבל אנחנו כותבים לא מספר 12, אנחנו כותבים מחרוזת 12, כי ככה מתודה רייט עובדת. ואז אנחנו סגרים קובץ. נכון? לכן, אם אנחנו נריץ תוכנה זו, אז קוד זה ייצר לנו קובץ בשם firstfile.txt וירשום בתוכו 12. אז בוא נבדוק. אז בוא נרשום כאן את הקוד. פייל handler שווה, אנחנו פותחים לקריאה איזה קובץ? firstfile.txt. ועכשיו אנחנו כותבים מה מוד שאנחנו פותחים את הקובץ. קוד, את המוד שאנחנו רוצים זה מוד כתיבה, W-Write. אוקיי. אחרי שפתחנו את הקובץ לכתיבה, אנחנו יכולים לכתוב בו מספר 12 בצורה של מחרוזת. FH, אנחנו קוראים למתודה open, אתם רואים, למתודה write, יש פה רשימה של כל המתודות ואנחנו רוצים מתודה write. ועכשיו אנחנו כותבים, נותנים למתודה זו פרמטר, שאומרת איזה, מה צריך לכתוב לתוך הקוד, לכתוב בתוך הקובץ. ומה שצריך לכתוב זה צריך להיות בצורה של מחרוזת. לכן אנחנו עושים המרה. וכותבים לתוך הקובץ מספר 12. אחרי שסיימנו לכתוב כל מה שצריך לקובץ, צריך לסגור אותו. אוקיי, FH ומתודה close, ולא לסגור, לא לשכוח סוגריים. הנה, קוד מוכן, אפשר להריץ אותו, אפשר ללחוץ או F9, או סליחה F5, או ללחוץ כאן, בואו נלחץ כאן. הנה, אתם רואים כאן שהכל יסתיים בהצלחה. ועכשיו, השאלה המעניינת, איפה הקובץ שיצרנו נמצא? איפה נמצא את הקובץ firstfile.txt? אז הקובץ הזה הוא נמצא ב-working directory, בתיקיית עבודה של אנקונדה, של ספיידר. והכתובת הזאת היא כתובה כאן, אתם רואים, במחשב שלי. התיקיית עבודה נמצאת כאן, C, user, Igor Spider. אז בואו נלך לשם, הנה התיקייה, C, user, Igor Spider. אז כאן אנחנו מורים למצוא את הקובץ שיצרנו, שנקרא, איך הוא נקרא? firstfile.txt. אז הנה את הקובץ, בואו נפתח אותו. והנה מספר 12 שכתבנו לו. הכל בסדר. אוקיי, סוגרים את הקובץ ועוברים לשאלה מספר 2. מה עושה קוד הבא? תסתכלו ותנסו לענות לבד. אוקיי, אז מה עושה את הקובץ? בואו נראה. בשורה הראשונה אנחנו פותחים את הקובץ בשם firstfile.txt לקריאה, כתוב כאן R, read. ואז אנחנו קוראים את השורה מקובץ שפתחנו, אנחנו מדפיסים את השורה למסך וסגרים את הקובץ. אז אם נריץ את הקוד הזה, אנחנו נראה במסך 12 בתנאי שקודם עשינו שאלה קודמת, ששם כתבנו לתוך הקובץ מספר 12. ועכשיו אם נקרא, נקבל אותו ונראה אותו במסך. אז הנה קוד מספר 2. שאלה מספר 3. מה הבעיה בתוכנה הבאה? אז תסתכלו, תחשבו ותגידו מה הבעיה. אוקיי, נכון. אז בואו נסתכל מה הקוד עושה. בשורה מספר 1 אנחנו פותחים את הקובץ firstfile באיזה מוד. לא כתוב פה מוד, זאת אומרת שאנחנו פותחים אותו לקריאה. כאילו כוונה כאן שבחירת המגדל היא R, read. אבל מה אנחנו מנסים לעשות בשורה מספר 2? בשורה מספר 2 אנחנו מנסים לכתוב לתוך הקובץ שפתחנו אותו לקריאה. וזה לא אפשרי, ולכן אם נריץ את הקוד נקבל טעות שאי אפשר לכתוב בתוך קובץ שפתחנו אותו לקריאה ולא לכתיבה. אז קוד הזה לא יעבוד, יש כאן טעות. אנחנו מתקדמים, ועכשיו שאלה מספר 4. סוף סוף הגענו לתכנות. אוקיי, אז מה צריך בשאלה מספר 4 לעשות? צריך לכתוב תוכנה שכותבת בקובץ בשם blood.txt מילה hello אלף פעמים.
Кашир, коль хелоу, єш ліктов би шура хадаша. Окей. А зот шила. Царіх ліктов би тох ковиц. Хелоу, еліф пам. Коль хелоу би шура хадаша. А стах шиву, ех айтем усім ета шила. Окей. А сані ніх нас ліана конда. Мохек ета кота і шар. Мохек гамкан ета консоль. Ве анахну мум шихі. Окей. А санахну рецим ліктов ли тоха ковиц. Тамери, чи кодом коль царіх ліктов ета ковиц лі крія. Сліха ліктіва. FH шаве, open, ма шем шириковец, бо не ре. Шем шириковец, бла txt, ло лішко гіршай, бла нікуда txt, ванахну рецим ліктов бетоха ковец, тамар ресот повлад райт, нахон, нахен котвім по бо гіршайм дабл. Окей. Ахарейші патахну ковец ліктіва, і вша лішом бо ліктов бо. Ван царік ліктов, мілах і лоу, еліф пам. Ло ніхто хакшав еліф шурот, ніж тамеш, не азер болулат фор. Фор, ай, ін, рейндж, вимані шонкан, так шиву, нахон, еліф. Ми ефіс, а тейше, тейше, тейше. Нікуда тай, вакшав анахну битох лулат фор. Вима царіх ласот битох лулат фор. Царіх ліктов, літоха ковиць. Окей, а санахну між тамшим бивайл хендер FH. Нікуда. Вакшав отпам нахну раїм, ет колі мітодут, шелі об'єкта зе, ванахну рецим мітода трайт. Окей. Райт. Вима нахну рецим ліктов петоха ковець. Нахну рецим лішом хелоу. Аваль, а нахну гам нерце, ше хелоу, коль пам хелоу є бешура хадаша. Лахе насів по сіман ше шура хадаша, ве нізгорета сукра. Ма нутар. Нутар ізгорета ковець. Ейфу нізгорету. Кан бетоха лула, о ахаре лула. Нахон. Бетоха лула, а нахну рашмім бетоха ковець, кам ше царіх. Вехарей шулайма і стайма, а нахну і хулім із гора таковець. Кек аз, а нахну квар лот сельхімото. Ахен ахарей лула, бо ні з гора таковець. FH, хурім лю метода клоз. Ми суграємо, сугрім і таковець. Окей, бо ні рей, а їм кочила нурат. Мирі цим. Лора їм кан шум адат жгія у таут. А шаф і вшар лалихат літі кіята вода, шік тува кан. Валірот, а їм є шам ковець азе. Ви їм є шам ковець і царну, а їм є ж бо еліф пам міла хілову, ла їм є шама шохер. А з боні стакель, і не ковець бла txt, бо ні втаху то, ви їм, а тим роїм є ж помі хілову еліф пам. Бо ні рет лі шула рахруна, і не їм, а тим роїм, і не ашир, зота шура хруна, ви катув кан, що зе лайн міспар еліф, відюк еліф пам, кмоше царіх. А сані сугери та ковець, ви хузер лі осифа тергілім шила. Шила міспар хамеш, царіх ліктов код, отох наші, катевет бековіц мульт txt, ет лоха кефіль, шелколя міспарім, мі ефіс атейша, бе міспарім ефіс атейша. Тим зухрім айлану пам шила, лятпіс лі масах лоха кефіль. Ви акшав царіх ло лятпіс лі масах, елі лі шмор бековіц. Окей, аз бонік каде? Бонік лех лі спайдер, німха кан коль. Окей, аз бонік хілька. Аз нахто подхім лє ктіва, файл би ще май txt. І не патахну то. Акшав царіх лішом бо лоха кефіль. Мазу лоха кефіль. Єшлану ще куфлім. І рішон вишені. Куфель рішон, куфель шені. А куфель рішон між штанем і ефіса тейше. Гам куфель шені між штанем і ефіса тейше. А з бецем кіде лавор альколі комбінацію та й вширіот. А нахну назер болу лавот. Би ще лу лавот. Болу лавот мікунанот. For x in range мані кутивкан, нахон, есер, міфіса тейша, нікуда тайм, for y in range, гам есер, міфіса тейша, нікуда тайм, вакшав анахну муханім, ліхашев, шурашіль, паула, паулат кефіль, ваз царіх лішморит туца, бетоха ковець, а збо кодем ніхашев ето туца, ви нішморит туца, бетох махрозит, і не махрозит туца, аз ехе тірай, кодем коль є шлану x. Аваль x, царіх анахто рецим шедей махрозит, лахен на се амаралі x. Лей махрозит, стиха. Аз стр x. Ахшах анахто міше ширім плюс. Плюс махрозит, анахто осім, нахон анахто рецим осім лох кефі, лахен не по кефі. Плюс, ма ніша шер лізе, ніша шер імшек, ахшах зе махрозит шель y, стр y. А се ізе бецем махалі казе нотен лану. Уйтен лану коле комбінацію x кафуль y.
Раз нахну рацієм шиє павлат шаве, сліха, шиє тав шаве, плюс, а? Окей, плюс, раз бігіршаєм шаве, раз плюс, от пам'ї шаршири, ма царіх лі шаршир, царіх лі шаршир туца, ви має туца, туца шельма, x кафуль вай, x кафуль вай. Авал x кафуль вай зі міспар, ва нахну рацієм шиє махрозе. Лахену нахну нішому тиках, STR, x כפול y. אוקיי. ואז אנחנו גם נרצה שכל חישוב יהיה משורה חדשה. לכן נשאשר פה גם סלש n. סימן של שורה חדשה. אז תסתכלו, מה עושה הפקודה הזו? היא מכינה לנו מחרוזת מצורה x כפול y שווה, ואז יהיה תוצאה x כפול y, ואז סימן שורה חדשה. אוקיי. אז אחרי שהמחרוזת מוכנה, מה צריך לעשות איתה? צריך לשמור אותה בקובץ. אוקיי. אז אנחנו קוראים למתודה של file header fh, מתודה write. ובסוגריים אנחנו אומרים מה צריך לרשום בתוך הקובץ. האובייקט הזה צריך להיות מטיפוס מחרוזת. אז ft write וסוגריים st. אחרי שכותבנו הכל בתוכלה, פה שהתוצאה שלנו יראה יותר יפה, אפשר פה לרשום גם לתוך הקובץ שורה ריקה. אוקיי, פשוט שתוצאות יהיו יותר יפה. אז בואו נוסיף את זה כאן. זה כבר ראינו גם קודם כאשר עשינו תרגיל עם לוח כיפי. אוקיי, אז תסתכלו. אחרי שכל הלולאות הסתיימות, אנחנו כתבנו לתוך הקובץ את לוח כיפי. מה נותר לעשות דבר אחרון? נותר לסגור את הקובץ, file handler, close וסוגריים. אוקיי, אתם רואים שאין כאן סימני של טעות שספיידר מצא אותם. אז זה אומר לנו שכנראה שאין טעויות. אולי שיש, אבל לפחות טעויות בסיסיות אין. בואו נריץ את הקוד. אין כאן שום הודעה של טעות. כאן אתם רואים משתנים שהשתמשנו בהם, x ו-y. ואנחנו הולכים לבדוק את הקובץ. איזה קובץ? malt.txt. האם הוא ישנו, והאם יש בו מה שצריך. אז בואו נפתח אותו ונראה איך נראות תוצאות. תסתכלו. תוצאות נראות כמו שציפינו. לוח כפל ב-0, שורה ריקה. לוח כפל ב-1 שורה ריקה, ובואו נראה את עד הסוף. כן, לוח כפל ב-9, וזהו, קובץ הסתיים. אוקיי, יפה מאוד, אז שימו לב, אם נריד את השורה הזו, אז אחרי כל לוח כפל של מספר 0, 1 ו-2, לא תהיה לנו שורת ריקה. לא חייבים את זה, אבל ככה זה נראה יותר יפה. גם תשימו לב, שאנחנו סגרים את הקובץ רק פעם אחת בסוף, אחרי שסיימנו כל העבודה איתו. לא באמצע, לא בתוך הולד, אחרת זה לא ישבש וייתן לנו טעות.